school, yeah, a little more. No, I don't know what you want. If we have that level, we have. כן, שיש מדיטיישן עם גורג'י. מתי? הילד, הילד ימוד. אבל לא היינו במלון נהפור. יא, שיקו. בואו תעזור, בואו. בואו תעזור, בואו. נהיה ביבי, נהיה ביבי, ביבה ביבי. Level 100. $200. Yeah.